עכשיו אנחנו אומרים שלום לשקד אנגרס, מייסד מיזם מנש, מיזם אזרחי התנדבותי, שנותן מענה לצורך המבצעי של הלוחמים שלנו שנמצאים בשטח, בכל מה שנוגע להפעלת אמצעי לחימה ותקשוב. שלום לך. ספר לנו בבקשה על המיזם שלכם, מה אתם עושים כדי לעזור לצה"ל? שלום, שלום, שלום עדי. ובכן, איך שהתחילה המלחמה, גילינו ש-2024, ובעצם אין לנו USB, שבעצם כל המכשירים היום הם USB, הסלולרים הצבאיים, המפות הניידות, הגו-פרואים, הכוונות, הפנסים, הכל היום USB. אין USB ברכבים צבאיים, אין לחיילים איך להטעין בשטח, הרגליים והרכובים. התחלנו עם פרויקט, הפרויקט הראשון שלנו נקרא מנש, מטען מנש, שיש לי אותו פה. זה מטען שמתחבר לכל רכב צבאי, טנק, נגמש, המר, נמר, נמרה, כל רכב צבאי, ובעצם נותן להם USB. זה המוצר הראשון, ייצרנו ומסרנו כ-25,000 יחידות כאלה. ועכשיו התחלנו את המוצר השני, לפני שבועיים התחלנו את המוצר החדש, שזה מטען לסוללות של מכשירי קשר. זאת אומרת, הסוללות האלה נורא נפוצות, מאוד נפוצות בכל צה"ל, ובעצם הוא נותן לנו USB, לחבר ולהטעין בשטח את האמצעים הטקטיים של המפקדים. וקודם כל זה נראה לי די ברור שזה מאוד עוזר לכוחות, כי הם זקוקים לדברים האלה בשטח. מה אתה מקבל? אתה מקבל בטח פידבקים מהלוחמים. מה הם אומרים? כן, הלוחמים מבקשים עוד דבר ראשון. בסוף הדבר הזה מציל אותם בשטח. הוא נותן להם את הזמינות שהם צריכים, הזמינות המבצעית, ומציל. זה מציל חיים, הדבר הזה. לצערנו, אף אחד לא הרים את הכפפה בכמויות כאלה, ובגלל זה אנחנו כאן. שקד אנגרס, אנחנו רוצים מאוד להודות לך גם על היוזמה הנהדרת הזאת. אני רק רוצה... כן. תודה. אני רק רוצה גם להסביר שהדבר הוא מיזם התנדבותי, מבוסס תרומות. אנשים, כל המוצר הזה מיוצר בתלת מימד אצל אנשים פרטיים ובחברות שתורמים לנו את הפלסטיק, בניהול של סרידי פור ישראל. נכון, המטרה היא חשיפה, שחיילים יזמינו. אנחנו מנש צ'ארג'רס, או מטען אנגרס בגוגל. תגיעו אלינו, אנחנו צריכים גם חיילים שיבקשו וגם תרומות. שקד אנגרס, תודה רבה לך על הדברים האלה, ובהצלחה בהמשך המיזם החשוב הזה. עכשיו אנחנו עוברים לאילנית אדלר, החזאית שלנו.